כפי שאמר המזכיר, אנחנו נחליט היום על השתתפות מדינת ישראל באקספו 2020 בדובאי. זה משקף על פני השטח את המשך ההתקדמות בנורמליזציה עם מדינות ערב. יש לנו יחסים שהולכים ומתהדקים עם לפחות חצי תריסר מדינות ערב. זה נעשה בזכות המדיניות שלנו שמשלבת עוצמה, שיתוף אינטרסים וגישה מאוד מפוכחת צעד צעד כדי לקדם את הנורמליזציה שלטעמי בסופו של דבר תביא ליחסי שלום. זה ייקח זמן, אבל גם זה יגיע.